היום אנחנו מדברים על עוצמה נשית. נורא. העוצמה שבנשיות בדור החדש, מה שנקרא באבולוציה החדשה שנשים מביאות איתן. אוקיי, אוקיי. נשים שנים, מה שנקרא, סורסו. אני לא מתביישת לומר זאת. עדיין אנחנו לא בשלב איבן. אם אנדרו טייט היה שומע אותך, אז הוא היה חולק עלייך. אוקיי, אנדרו, אני מזמינה אותך לקרב נשים גברים, להוכיח לך כמה אתה טועה. מה זה סורסו? מה זה אומר? תראה, מבחינה רוחנית, אתה יודע שאני מתכנס לנושאים האלה. כן, אני יודע. מבחינה רוחנית, אישה היא בעלת כוחות רגשיים מאוד גבוהים. עכשיו, אם אנחנו יודעים, אנחנו יודעים, אולי הם לא, אז אנחנו נחדש להם. שרגש בעצם הוא המפתח שלנו בעולם הזה, הוא המצפן, הוא המגנט, כי בעצם רגש הוא הספינה שמנווטת את הקיום מציאות, כך בעצם נוצרת מציאות, כשאנחנו מרגישים מדוכאים, בחרדה, בבאסה, בקושי, בתסכול, בפחדים, ובכל הרגשות הנמוכים בסקאלה נקרא לזה. אז אנחנו בעצם מושכים אלינו הסתברויות יותר קשות בחיים וטריגרים יותר קשים, כדי שאנחנו נאמר סוף סוף מה אנחנו רוצים לעשות בעולם הזה. עכשיו, הבריאה דורשת מאיתנו כל הזמן, הבריאה, הסוס, הקדוש ברוך הוא, אלוהים, השם, יהובה, איך שאתם רוצים לקרוא לו, אוקיי? זה אותו קונספט. דורש מאיתנו, בואו קחו חומר, תיצרו, אני נותן לכם את האור, אני נותן לכם שפע. ברגע שאתם עומדים ולא זזים, אין אבולוציה, אין התקדמות, אין התפתחות, אתם בטלים, זה אומר שאין לכם חשק ליצור, אתם כנראה לא רוצים להיות פה, ולכן אני מוציא אתכם מהמשוואה. מי שלא יוצר, עוזב את העולם. ברגע שהרגש מנהל אותנו. ברגע שהרגש בעצם משתלט עלינו, ולא מגיע ממקום אותנטי של מה שהנשמה רוצה לחוות. זאת אומרת, יש כל כך הרבה הסכות דעת מסביב, שהרגש הפך להיות בעצם מודחק. אנחנו לא יודעים מה הנשמה רוצה לחוות. אנחנו לא יודעים, וזה כל היופי. זה כל היופי, כן, זה כל העניין. כשזה בהסתרה, אז הנשמה, האלוהים אומר לך, מה תבחר להיות, כמו שהיה לי בהתגלות שהיה לי, מה תבחרי להיות אלינור? ואז אמרתי, וואו, כאילו אני במעמד שאני יכולה לבחור מה להיות, וואו, זה גם עם עוצמות גבוהות, ורגש ותדר גבוה, ואנרגיה אינסופית, ואהבה אינסופית, זה משהו נשגב, וכשאתה מרגיש את זה, אתה בעצם מבין, וואו, רגע, כל האופציות פתוחות, שום דבר לא מוכתב לי מראש. כי יש לנו מין גישה כזאת לחשוב שהכל מוכתב מראש. וכנראה אני לא אהיה המצליחן שחשבתי שאני אהיה בגיל 5, בגיל 6, או עד גיל 9, או עד גיל 12. ככה זה היה אצלי לפחות. ולאט לאט החיים משתלטים, השגרה, החיצון לוקח את התפקיד, והחלומות שלנו בעצם נדחקים החוצה, ויוצאים מבעד לחלון. אז למה אישה היא בעצם הופכת להיות עוצמתית באיזשהו שלב מסוים? מה הקטע הזה? כי אני בטוחה שהרבה נשים יסכימו איתי, ואתם מוזמנות גם להגיב בו. הרבה נשים יסכימו איתי שכשהן רוצות משהו באמת, והן חולמות על משהו מאוד עמוק, ומקרינות רגש לעבר הסיטואציה, הדבר הזה קורה, מתגשם, והחלום הזה בא לכדי קיום בדרך, לא דרך, הבריאה מוצא דרך לתת לנו את זה, מה שנקרא. אוקיי. ונשים יש להם יכולת מאוד להתחבר לרגש שלהם, כי הן לא מונעות מהישרדות לעומת גברי, האנרגיה הגברית, אבל שוב, שום דבר כאן לא גורף, גם לגבר יכולה להיות בו המון אנרגיה נשית, זה לא קשור, אבל אם מסתכלים על זה סטטיסטית, נשים בעצם הן אלה שהופכות להיות האדריכליות של המציאות, הגבר בעצם בא נותן את הרעיון, את הקונספט, האישה מפתחת ובונה ארמונות, וגם אנחנו רואים את זה אצלנו במערכת יחסים, איך אתה מביא, יכול להיות איזשהו רעיון, איזשהו משהו, ואני עומדת עליו ומתחילה לפתח אותו באיזושהי צורה. אגב, איך בכלל הגיע הרעיון הזה של הסרט הזה? כי פונות אלינו המון נשים, יותר נכון סטטיסטית, 80% מהפניות אלינו זה נשים, נכון. שנמצאות באיזושהי מערכת זוגית מסוימת, או שבכלל, משהו בחיים האישיים שלה, אם היא רוצה טיפול אישי, מה שנקרא, ייעוץ אישי. ו 100%, או יותר נכון 99% מהסגירות, זאת אומרת, אנשים שבעצם רוצים להתחיל תהליך איתנו, זה נשים. זאת אומרת, האישה היא זאת שיוזמת את כל המהלך הזה, לעומת הגברים, צר לי חבר'ה, אבל פישלתם פה. זה באמת פישלנו פה, כאילו אנחנו לא מצליחים להביא לכדי ביטוי
את המערכת המשותפת הזו שנקראת זוגיות, כאילו להביא לאיזשהו שינוי מסוים. זה לא רק בזוגיות. נשים, לאחרונה, אני חושבת, במיוחד בשלוש שנים האחרונות, שהתחילו כל הטריגרים של הקורונה, וכל השינוי התעסוקתי, כן. ופתאום כולם בבית, וזה גרם להמון נשים לערער ולשאול, רגע, רגע, טוב לי במקום שאני נמצאת בו, איפה אני רוצה להיות, אני רוצה להתפתח, אני פתאום מין אנרגיה כזאת של בוסט, מאוד חזק גם בגילאים הבוגרים יותר, וזה טבעי ונכון, ותמיד אנחנו מקבלים בוסטים שדוחפים אותנו כאילו להתפתח ולרצות mm-hmm. יותר, וכל זה מגיע, מה שנקרא, באופן טבעי. אגב, אנדרו טייט הזה, מי שלא מכיר אותו, זה אחד שהוא מיליונר, מולטי מיליונר, שהוא קצת חריג בנוף הזה, אבל הוא פשוט הפך להיות כוכב רשת, משהו מטורף. והוא מדבר על הקטע הפוך, כאילו שגברים כביכול לא דוקאו, כן? אבל כאילו היחס בין גברים לנשים הוא מפורש לא נכון. גם גברים עברו איזשהו דיכוי בנושא אחר, אבל כן, שנינו. לא, אבל כאילו הוא אומר, נניח, זה מצחיק, אותי הוא מצחיק, כאילו, אני לא, הוא אומר חלק מהדברים שלו נכונים, חלק מהדברים שלו בכלל מזעזעים, בכלל נשים, כאילו, הדרך שלו אגב להצלחה הייתה מניצול של נשים, מכל המצלמות פורנו שהוא עשה. אבל לא משנה, זה נושא אחר. הוא חלק מהדברים שהוא אומר על המטריקס הם נכונים. אבל נגיד על אישה אומר, אישה רק צריכה בקיני להיראות טוב, היא תשלח הודעה למישהו והוא שלה. לעומת זאת גבר צריך גם להיראות טוב, גם להיות עם הרבה כסף, גם להיות מצליחן, גם שיהיה לו את האוטו הכי יפה, גם שתהיה לו את העבודה הכי... זה רק רעיון. לא, אבל זה באמת ככה, אנחנו רואים את זה. ואם הוא ישלח הודעה לאישה, אז העוצמה היא שלה, כאילו הבחירה גם היא שלה. אז הוא, אבל הוא, זה כנראה אהבה נכזבת, או משהו בסדר. לא, יושב לו שם, זה כן, ברור, ברור שזה יושב על משהו ברור, כזה. אבל זה לא אומר שזה סותר את המצב הקיים, זה באמת ככה. זה עוד רעיון, זה עוד השתקפות, זה גבר עוד רעיון. גבר שרוצה להשיג מישהי, צריך להתאמץ הרבה יותר, מאשר אישה שרוצה מישהו, אז היא, הופ, הוא שלה, כאילו, בדרך כלל, כן? תלוי כאילו... איזה גבר, תלוי איזה אישה. אישה, כן, בוא נגיד שלאישה הרבה יותר קל להשיג גברים היום. אבל לא משנה, זה לא קשור לאישה עוצמתית או לא. זה קשור אני חושב שזה קשור ליצירה. אני חושבת האישה יוצרת יותר, יש לה יותר יצירה. האישה היא מאוד רגשית. אם תשימו לב, מה לעשות, נשים יקרות, אנחנו רגשיות. איך שעוד תסתכלו על זה, אנחנו הרבה יותר רגשיות מבחינה סטטיסטית. אז הרגש בעצם מושך את הקיום של המציאות. ולאחרונה הרבה נשים עברו חוסן ועוברות טריגרים שגורמים להם בעצם להציף את העני האמיתי שלהם. וחוסן, עומדן נפשי, ולהתמודד עם המון דברים קשים ומתעלות, מה שנקרא, מעל הרגש, ולומדות לנווט את הספינה הרגשית שלהם, ולא נותנות למניפולציות החיצוניות בעצם לנהל אותן. אבל מה הבעיה עם זה? שמגיע השלב שהן אומרות, אוקיי, אני רוצה משהו אחר, אבל זה כאילו משהו נכנס בה, איזושהי אנרגיה כזו שהיא פתאום מרגישה, אבל היא מתועלת לרוב למקום לא נכון, כאילו אם, כמו שלנו קרה... אין דבר כזה לא נכון, לא, מה זה לא נכון? היא לא יודעת מה לעשות עם זה דבר ראשון, היא מקבלת בוסט של אנרגיה. ומה מטרת הסרטון? כן, אולי לכוון את זה, כי נניח שאת התחלת עם זה וקיבלת את העוצמה הזאת, אז אמרת, אוקיי, בוא ננסה לקחת את הניסויים שלנו למקום אחר, זה מה שאתם רואים היום על המסך, כן? אבל לרוב מה שקורה... הדרך עוד ארוכה. כן. אבל מה שקורה בדרך כלל, וזה אנחנו רואים אנשים שמגיעים אלינו, זה שהם לוקחות את זה לכיוון שהוא לאו דווקא נכון, כאילו זה לוקחות את זה לכיוון של או לפרק, או לעשות משהו אחר, או לשבור את הכלים, מה שנקרא. הן לא יודעות, שמע, כשאתה מדבר עם הגבר שלך שהיה איתך שנים, פתאום את השתנית, הוא נשאר אותו דבר, פתאום את רוצה דברים אחרים, יש לך רצונות אחרים, פתאום את רוצה להגשים, לצאת, לבלות, לחיות, להגשים את עצמך, ללמוד, להתפתח. והגבר מצד שני, מה עובר עליה? מי זאת? עם מי אני חי? מה עובר עליה? ואת מנסה לתקשר לו את זה, הוא בכלל לא מבין אותך, הוא בכלל לא באותו התדר שאת נמצאת. לגמרי. זאת אומרת, אתם לא משדרים על אותה התחנה. עכשיו, אם לא משדרים על אותה תחנה, מן הסתם לא תשמעו את התחנה אחד של השנייה. אז הרעיון שלי היה, איך אני הבאתי אותך לעולם שלי, להוריד לך את התחנה שלי כדי לתקשר לך את זה, להנגיש לך את זה. ושוב, זה לא היה קל, זה לא קרה ברגע, גם לא בחודש, חודשיים, שנה, זה לקח זמן, כי הייתי צריכה בעצם לתת לו את כל העולם שלי, וכמו שאתם כבר מכירים אותי, מי שצופה בנו יודע כמה העולם שלי הוא רוחנית מאוד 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 עשיר ויכול לבלבל.
ואני עצמי הייתי צריכה להרכיב את הפאזל כדי בכלל להבין את עצמי. קודם כל, האישה עוברת שינוי, והיא צריכה קודם להבין את עצמה בשביל לתקשר את זה. אז זה כשלעצמו לוקח זמן ותהליך, כי את שואלת את עצמך המון שאלות. יש התפרקות של האני שהיה ובנייה של האני החדש. מעניין, כאילו, אם זה הדרך של הבריאה, של הסורס, או מה שזה לא יהיה, להגשים את ה... או לפרוץ את הכיוון הזה דרך אנשים. ברור. כאילו, זה כמו כלי מסוים שדרכו אתה משדר איזשהו מסר מסוים. כי אתה חייב לפנות את האדריכלות, אתה חייב הרס כדי לבנות. אישה בונה, אישה הורסת. לגמרי. אתה חייב להרוס את מה שקיים, את ממש DNA, מה שנקרא הישן, ולבנות עליו רצפים חדשים כדי לבנות אישות משודרגת יותר, יודעת את עצמה יותר. שברגע שאנחנו מודעים לעצמנו יותר, קורה דבר מבלבל מאוד, כי כל העולם הרגשי מתחיל להתבלבל. יש המון רגש, פעם אתה למעלה, אני זוכרת את עצמי יושבת ואני אומרת לחברה, תקשיב, אני עובדת על המחשב ואני לא לקחתי כלום, ואני מרגישה כאילו אני על סמים. היא אומרת לי, מה? אני אומרת לה, כן, תקשיבי, אני בווייב כאילו מטורף, אני לא יודעת מה עובר לי בגוף, משהו קורה לי. וגם כל הזמן ניסיתי לקבל אישור מהעולם החיצוני, לחפש באינטרנט, מה אני חווה, מה אני עוברת, אולי עוד אנשים אחרים עוברים את זה, לא מצאתי את המקום שלי בכלל. זו עוצמה, זו אנרגיה שקשה להתמודד איתה. מאוד, מאוד. עכשיו, אנרגיה זה כמו חשמל. חשמל יכול להדליק מזגן, יכול להדליק תאורה, תנור, אבל הוא יכול גם לשרוף אותנו. אם אנחנו לא יודעים להתנהל עם זה כמו שצריך, וזה לרוב מה שקורה, אנחנו שורפים את כל מה שיש לנו בדרך. ואת מי שיש לנו בדרך. וגם את עצמך על הדרך. וגם את עצמך. אתה נברא עוד הפעם מחדש. בדיוק. ואנחנו רואים את זה כאילו, אנשים שמגיעים אלינו, אז הם לא יודעת מה לעשות. זה כאילו בום, זה עוצמה שבאמת מגיעה. ומה אני עושה עם זה? לאן אני הולכת עם זה? הכי כאילו מטריף אותי כל פעם מחדש, לראות את אותה שיחה. אני רואה את אותה שיחה בפאטרן, חוזר שוב ושוב ושוב. אני התפתחתי, אני מבינה, אני רוצה, כן. אני זה, והוא נשאר מאחור. כן, נכון. באיזשהו פאטרן מטורף. אגב, גם גברים עושים את השיחה הזו איתי, שאומרים, אני התפתחתי, אני אף על עצמי, אני רוצה, והאישה נשארת מאחור. כן, אבל זה בכמות מאחור, יותר נמוכה. אבל מבחינה, כן, זה בכמות הרבה יותר... by far, הרבה, כאילו, כן. ממש כמות יותר נמוכה. by far. ואז... אגב, זה לא אומר שזה לא קורה להם, אבל לא, יכול להיות שהם פשוט לא מדברים על זה. כן. פשוט והתפקיד שותקים. שלנו אנשים, מה לעשות? זה לפתח אתכם, נשמה שלי. באמת. זה להביא אתכם למצב. זה היחסי טבע, זה היחסי גומלין. אנחנו צריכות להראות לכם את הדרך לבנות בית חדש באיזשהו מקום. ולאן זה הולך? זה הולך למקום מדהים, כי אני חושבת שאנחנו בתקופת בחירות עוד מעט, וואו, זה כזה חדש, בחירות. עוד לא היה לנו כזה, נכון? אז אני חושבת שנשים ייקחו את השרביט, מה שנקרא, ולהגיד לשלוט, זה כבר אין שליטה. כי אם אנחנו הופכים להיות אחד בקולקטיב, אז לא ממש צריכה להיות שליטה, צריכה להיות הנהגה. זה משהו שונה משליטה. ואני חושבת שההנהגה, מה שנקרא, של כל המערכות תעבור לאט לאט לנשים, כי מה לעשות עם אנרגיות ועם טבע, אי אפשר להילחם, והטבע תמיד מנצח. ולנשים יש המון אומץ, וזה מה שיוביל את השינוי, ואני רואה את זה גם בסביבה שלי, תכף אני גם אספר, להיות אמיצות, להגיד די מספיק, לשבור את הכלים ולפתח משהו חדש. כן, אבל פה נכנס איזשהו קטע, אם אתם עושות איזו מניפולציה, כאילו מה כן, זה נכון. מניפולציה? מניפולציה זה לא לומר מה אני רוצה באמת, זה לומר את זה בדרך עקיפה. אם אתם עושות איזו מניפולציה, זה לא עובד. אתם צריכות להיות ישירות, אבל להיות ישיר זה אומר להכיר... למה אנחנו עושים מניפולציה? מאיפה זה מגיע? כן ולא, אנחנו כל הזמן עושים מניפולציות אחד על השנייה. כי אתה, כשאנחנו התחלנו את התהליך ואמרתי לך, רוני, אני רוצה להקים ערוץ יוטיוב. לא. הייתי צריכה, זאת אומרת, התהליך של להקים ערוץ יוטיוב, הייתי צריכה לעשות מניפולציה מסוימת בך, כדי שתבין עד כמה הנושא הזה הוא מהותי וחשוב לי ו... כי ידעתי שרגשית, אתה לא תבין אותי, אתה לא שם. לא, אני מדבר על מניפולציה כמו, למשל, של להתנהג בצורה מסוימת. לומר, את יודעת, אני רוצה משהו אחר, או אני פה להתנהג בצורה אימפולסיבית קצת. כי היא עצמה לא יודעת מה היא רוצה. נכון, זה מה שאמרתי, זה בדיוק העניין. אם את מתנהגת בצורה מניפולטיבית, תשאלי את עצמך למה. זה השאלה הכי עמוקה. כי אם את עושה את זה... ונניח את רוצה תשומת לב, את רוצה שיכירו אותך, את רוצה שיהיה לך ערך עצמי גבוה מאוד, אז, ואת לא עושה את זה באופן מודע, אז כל האנרגיה העוצמתית הזו שיש בתוכך, היא תתפוצץ, זה לשרוף את הכל בדרך, בדיוק כמו שחשמל יכול
אנחנו יכולים להתחשמל למוות מזה. אז זה על אותו עיקרון. וכשאנחנו עושים מניפולציה, אנחנו לא מודעים לעצמנו, ואנחנו יודעים טוב מאוד מתי אנחנו עושים מניפולציה. כל אחד יודע טוב טוב מאוד עם עצמו, עמוק בפנים, למה הוא עושה את זה ומתי הוא עושה את זה. וצריך להתייחס לזה גם בצורה פרופורציונלית, ולהסתכל על זה מגבוה ולהגיד, אוקיי, תודה רבה. אני אומרת תודה רבה על כל החושך שהיה לנו בכמה שנים האחרונות, ואני אומרת תודה רבה על זה שעברתי את מה שעברתי, ושהיה לי קשה ושהתרסקתי ושרפתי את ה... ועשית עליי מניפולציות. אני אומרת תודה רבה, כי אם זה לא היה, אני לא הייתי, אם הייתי ממשיכה ללכת בין הטיפות, מה שנקרא, לא הייתי מצליחה להגיע לאיפה שאנחנו נמצאים היום. לא הייתי מצליחה להביא אותך בכלל לאותו מיינדסט שלי, לאותו תדר שלי, להבין אותי בכלל את העולם שלי. זה לא היה משהו, האמת, שכלפיים אני מסתכלת עליך ועלינו, ואני אומרת, מטורף, מטורף, והייתי אומרת את זה לאורך כל הדרך, איך הצלחתי? הצלחנו, כי זה לא הצלחה שלי. איך הצלחנו בעצם להגיע לעמק השווה, ולהבין אחד את השנייה, ולפעול מתוך, כי זה עולם, העולם שלי הוא, אתם שומעים אותי מדברת, אתם מכירים אותי, העולם שלי הוא באמת... שונה ואחר, וצריך יכולת כלי קיבולת, מה שנקרא, בשביל להכיל את זה. אז לפעמים הייתי בטוחה שאתה עוד רגע מעיף אותי, מה שנקרא, ואומר לי, יאללה, ביי. אבל הנה, זה אפשרי. זה בדיוק מה שאתה רואים על המסך עכשיו. כאילו, בגלל זה אנחנו אומרים, את כל הדרך הזאת אפשר לעשות בצורה הרבה יותר... הרמונית. הרמונית, כלילה, יותר, פחות קשוחה. נכון. אם אנחנו פועלים מתוך מקום מאוד מאוד טהור של, אוקיי, אנחנו רוצים משהו אחר, אבל זה אנחנו רוצים, לא רוצה, לא, ולא בדרך אימפולסיבית, ולא בדרך מניפולטיבית, ולא בדרך של צומי, כי אם אנחנו מחפשים את הצומי, אז אין לנו ערך עצמי. ואם אין לנו ערך עצמי, אנחנו גם לא אוהבים את עצמנו. ואם אנחנו לא אוהבים את עצמנו, זו ההשתקפות שאנחנו מקבלים מהיקום. זה מה שאנחנו מקבלים, אנחנו מראים את זה לכולם. כולם הרי יודעים, בן אדם, חש את עצמו, או שבן אדם לא אוהב את עצמו, רואים את זה, תוך שנייה מרגישים את זה. נכון. אנחנו אוהבים את עצמנו. אבל לפני כן, משתדלים. אגב, לפני כן לא. וכל השבר הראשוני הזה שהיה לנו, זה היה כדי לשבור את כל הפאטרנים האלו, כי מה זה משבר? מה זה כל העוצמה הנשית הזאת? זה לשבור את כל מה שמודחק עמוק עמוק אצל כולם, וכאילו אנשים פורצות עכשיו את ה... סכר הזה שאמור לשחרר את כל הבקבוק שדונים הזה שיש לכולם בתוך הבטן. והרבה הרבה נשים מתאחדות, זאת אומרת, אני רואה הרבה נשים בקבוצות של נשים, ומבינות פתאום שיש להם, יש להן אוזן קשבת, ומישהי גם חווה את אותו דבר כמו, אתן לא לבד, אם אתן צופצופות ומרגישות את זה, תדעו שאתן לחלוטין לא לבד, ואני יכולה להעיד על מיליון שיחות עם נשים, ואתה פתאום קולט, וואו, איזה שינוי, וכל מה שדיברנו עליו, או אני דיברתי עליו לפני כמה שנים, פתאום רוקם אור וגידים ונשים פתאום מבינות שהן צריכות להניע את הבית לכיוון אחר, וזה מתחיל מתוך הבית. למה בחרנו את נושא הזוגיות להתחיל להתמקד בו? אנחנו הרי יכולים לטפל בהמון סוגי אנשים ובהמון רבדים ובהרבה דברים, אבל דווקא בחרנו להתמקד בנושא הזוגי כי... משם מתחיל הכל בעצם. מה זה? מה זה משם מתחיל הכל? אם בן אדם מתפתח אישית, יופי, אז נניח נורה הייתה מתפתחת אישית, שזה מה שקרה בהתחלה. ואז מה קורה? היא חוזרת הביתה, היא רואה אותי. ואז אני מנגל נעל לעצבים. מה קורה? אנחנו עדיין לא מפותחים ברמה כזו ששום דבר מהמציאות החיצונית לא משפיע לנו על העולם הפנימי. ואז יש פיצוץ. כי אני חוזרת להיות... הדמות הישנה, כי אתה משקף לי משהו, אתה רוצה לקבל את הדמות הישנה. נכון. אתה רואה משהו אחר, כי אתה רוצה לאשר לעצמך שהמציאות בסדר, שהכל בסדר, שהכל עדיין עומד קיים. ואתה מנסה כל הזמן להחזיר אותי לדמות הישנה, על ידי טריגרים, ריבים, מניפולציה, בריב, להציף דברים כדי, וזה היה קורה לנו, זה היה קורה לנו המון, כי רצית אותי בחזרה, חשבת שאני השתגעתי. נכון. ואז אני אמר לך, שמע, מה שאתה מדבר עליו זה... זה כבר לא אני. אז בעצם הסביבה החיצונית היא זו, שזה אני, משפיעה על הסביבה הפנימית, ומה שקורה, נוצר פיצוץ. אז עם כל הכבוד להתפתחות האישית, ולמנטורים שיש היום, ולמה שנקרא, לגדילה של הערך העצמי, בסוף אנחנו מתוכנתים ברמה כזאת, שבדיפולט שלנו, בברירת המחדל, כל המציאות החיצונית, אנחנו משוכנעים שהמציאות החיצונית היא זו שמשפיעה עלינו. היא זו שמחליטה גם. בדיוק, ואם אנחנו לא מטפלים בזה בבית, בזוגיות, מה כל זה שווה?
אנחנו מייצרים עוד דור המשך שהוא נראה בדיוק אותו דבר כמו שאנחנו היינו. זרקו את כל ההתפתחות האישית לפח, אם אתם לא טיפלתם בזה, זה לא שווה שום דבר. אתם תחזרו לבית שההתפתחות האישית שווה לה, אתם יודעים למה? לתחת, למה אתה לא אומר? לתחת, זה יוטיוב, אפשר להגיד פאקינג. אפשר להגיד, זה שלנו, אני אכפת. ואני אומרת כאילו, הבית הוא המקום הבסיסי. שם אנחנו ישנים פה, נמצאים 24/7, האנרגיה משפיעה. ברגע שהאנרגיות גבוהות, יש מקום, יש ביטוי, יש קנבס ליצירה. ברגע שאין קנבס ליצור ויש תסכול, כמו שרוני אומר, אפשר לזרוק את כל ההתפתחות האישית כאילו לפח, אף אחד, זה לא שווה כלום. אני, אחרי שטיפה התחלת להבין אותי, פתחת בפני את האופציה של תמיכה, אמרת לי, תעשי. שיתפנו פעולה. לא, בהתחלה אני התחלתי לבד, ואתה אמרת לי, אוקיי, בואי, תעשי, אני רואה שזה, ראית שאני חיה מזה. נכון. ראית שאני מקבלת מזה אנרגיה, אמרת לי, לכי, תעשי, דחפת אותי, אף פעם לא עצרת אותי, יש לומר, רוני אף פעם לא עצר אותי בכל מיני רעיונות שהיו לי להתפתחות ולעשות כל דבר תמיד תמך. לא, הדבר היחידי שהייתה לי בעיה איתו היה לפתוח את הערוץ יוטיוב, אמרתי, מה עכשיו פאקינג תדברי עם כל העולם על כל מיני דברים מזויים? למה כולם צריכים לשמוע את אשתי, מדברת על הדברים האלה, זה פדיחות שאת מדברת על דברים כאלה כי את הזויה. ככה, כאילו, זה לא ככה. זה, לא אמרתי לך, זויה, אמרתי לך שאתה לא חושב שאנשים יקבלו את זה. קשה להכיל את זה. קשה להכיל את זה. אני הבנתי אותך. ואז אני אמרתי, למי אכפת מאנשים מה קשה להכיל? אני יודעת שהחומרים האלה בעוד שנתיים, שלוש, וזה ככה, קורה היום. זה מה שנאמר אז, וזה מה שקורה. כי כשהתחלתי הערוץ לא היה בתנופה, ולא היינו ביחסי ציבור כמו שאנחנו היום, ושהכל התנהל באופן אורגני. ואז אמרתי לך, תקשיב, זה נכון שכרגע אף אחד לא יבין, אבל החומרים לא צריכים לשבת ברשת, כי הם ישרתו הרבה אנשים, בזמן שהם יעברו את ההתפתחות שלהם, וזה יהיה נכון לעוד שלוש שנים, אבל אני צריכה להתחיל כבר עכשיו. בדיוק. ואתה אמרת לא. וכך עשית. אבל אני שתקתי וחייכתי, ואמרתי, אני מכבדת את זה, כי אמרת, במילים אחרות, כל עוד עתיתי, אני לא רוצה שאנשים ידעו את מה שנקרא העולם הזה. ואחרי חודשיים, שלוש, באת ואמרת שכאילו, כן, תפתחי ערוץ יוטיוב, אני כן חושב שזה נכון, לא יודעת איך עשית את זה, אבל עשית את זה. קיבלתי דאונלוד. כן. באמת, אבל זה באמת ככה. זה היה ככה. שיניתי את האישיות, אמרתי, טוב, משהו אצלי חייב להשתנות, כי הבנתי שאני חייב לשנות משהו אצלי. ואז מה קרה? שיניתי את התדר, הפכתי להיות בן אדם אחר, והתדר הזה בעצם, מבחינה פנימית, קיבל את המציאות הנוכחית כמו שזה. נכון. אז אם את או אתם נמצאים בסיטואציה הזו, אתם לא לבד, יש לנו המון הצפה של פניות של זוגות שנמצאים בסיטואציה הזו. בדגש על המון. כן, ממש. גם נשים שהן לבד, שהן בודדות, גם רווקות בודדות, נשמע מילה מה זה. בודדות. כן, בודדות. טוב, זה. הן עוברות דברים כאלה, אתם לא לבד, אנחנו כאן, אפשר לפנות אלינו ולקבל ייעוץ. או בכלל, לראות, לצפות בתכנים שלנו בערוץ. זה מה שאנחנו ככה על עצמנו בתור עזרה. עזרה, כן, אנחנו נותנים ערך, כמה שאפשר. לגמרי. ואתם רואים את זה על המסך. אז, לייק על הסרטון, והרשמה למנוי, אם עוד לא עשיתם את זה, כאילו, זה סך הכל ללחוץ על פאקינג כפתור. וזהו, אם יש לכם, אתם רוצים לפנות אלינו, יש לינק בתיאור של הסרטון, לקבוע איתנו פגישה, שיחת ייעוץ חינם, מה שאתם רוצים. יאללה, חבר'ה. זהו, אוהבים. ביי ביי. יאללה, חג שמח. חג שמח. ביי. ביי ביי.